אתה רואה? הפלסטינים עזרו לכבות את השריפה בקרמל. הם הגיעו ביום ראשון, אחרי שהכל נגמר. אז מה? עניין סמלי. מאוד יפה מצילם. אוקיי. נו, אז לא מגיע להם ככה איזה משהו... כן, תודה. תודה. ירושלים. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שנותנת ביטוי לכל מגוון הדעות, מלבד אלה של קבוצות קיצוניות, כמו הציבור. ונפתח בכמה ידיעות. יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן אומר, אם השיחות עם ישראל ייכשלו, נדרוש הכרה בינלאומית. מהאיחוד האירופי נמסר, זה נושא רגיש, אנחנו עוד לא בטוחים שכבר עכשיו אנו מוכנים להכיר בישראל. יושב ראש מפלגת השלטון ההולנדית המליץ ליהודים לעזוב את רצו ואמר, אין ביכולתנו להבטיח את שלומם של היהודים כאן עקב ריבוי התקפות על רקע אנטישמי. הסוכנות הציעה להעלות את יהודי הולנד לישראל, אך ראש הממשלה נתניהו אמר, אין ביכולתנו להבטיח את שלומם של היהודים כאן עקב ריבוי התקפות על רקע אנטישמי. בשלום עכשיו מאיימים בתביעה משפטית נגד אדם שרכש את הדומיין שלום עכשיו. הנתבע הציע לפצות את שלום עכשיו באלפי שקלים, אך התנועה דחתה את ההצעה מכיוון שלא שמעו על המטבע הזה. קיבלנו כרגע דיווח דחוף מהשטח, אנחנו עוברים אל כתבנו חופר שמח בקרמל. שלום אלחנן, שלום מירי. השריפה בקרמל ממשיכה להתפשט במלוא העוצמה. אבל חופר... לפי הדיווחים האחרונים, האש קילתה את כל היישובים והיא ממשיכה להשתולל לעבר הגליל. חופר, כבר קיבלו את השריפה. מוקדים רבים עדיין בוערים בשטח, והכבאים... חופר, קיבלו את האש. לא רוצה, הבטיחו לי שבוע. אנחנו חייבים להמשיך בתוכנית. הנה, שם אני רואה משהו. זה פנס של אופניים. חופר, סליחה, אנחנו ממשיכים. האירועים בקרמל ממשיכים להקות עדים. המדינה עוסקת כעת בשאלה החשובה ביותר שללא תשובה עליה, לא נוכל לעשות דבר. מי אשם? שר החוץ על מדורה, אוהד ביבי כפי שהוא. מי שלא שומר שבת, דנאי מבין עובד, אפקט החממה זה טוב, גזים של פרות ברחוב. מי שפה שתה על עץ, מי שלא שחר יועץ, חיל הים, חיל אוויר, זה לא הרגע להזכיר ש... We didn't start the fire, זה צעיר נחמד עם פח של נפט ביד, אז רגע we... אדם לראות מסקנה ותוצאות אחת, שתיים, שלוש יצרני הגפרורים, זקה ובתי חולים השבק והמוסד שלא ידעו מראש בידינו אור ואש, את הדרוזים נגרש או שנחכה טיפה שיסיימו שירות חובה הימין וגם השמאל, מי שלא פיזר שם חול גם העוני והפער, השין ג' שבשם We didn't start the fire זה צעיר נחמד עם פח של נפט ביד אז רגע, we didn't start the fire צעירים או נער שרצו לשרוף את היער מי שגר בתפר בעיר, מי שסתם נושם אוויר מי שלא קנה מטוס, כמובן כל מי שדוס הגנן והקוצים או הסוג של העצים היו הרבה מוקדים בהר, אך לא מדברים על המגזר טלפונים, סלולרים, אסקימוסים וטטרים הוא אתה וגם הסבתא את כולם נתלה בצבתא התנך שמתגשם, גם החורף די ישם טלוויזיה, רשת, קשת, הלו, מי שהוא קולט ש... We didn't start the fire זה צעיר נחמד עם פח של נפט ביד אז רגע, we didn't start the fire אלה חבר'ה אור הכנר ששרפו את היער We didn't start the fire של נפט ביד אז רגע we didn't start the fire אלה חבר'ה אור הכנר ששרפו את היער we didn't
הדיילי מייל מוסר כי ליאונרדו דיקפריו מתעניין ביהדות ושוקל להתגייר בשל יחסיו עם בר רפאלי. עם זאת, רבים חושדים כי ליאונרדו לא עושה זאת מתוך הכרה, אלא רק כדי להתקדם ולהשיג ראיון בוואלה בידור או תפקיד בסרט עם משה איבגי. המצרים טוענים כי המוסד שחרר קרישים בחופי סיני בכוונה לפגוע בתיירות. בכירים במצרים מצביעים על כך שאין זו התנכלות יחידה, וכי חיילי צה"ל מאפשרים בקביעות לפליטים סודנים לעבור לישראל רק במטרה למנוע מהחיילים המצרים אימוני ירי. 19,000 איש חתמו על עצומה הקוראת לפיטוריו של השר אלי ישי. אחד החותמים המזדהה כפינוקיו המתגורר ביופיטר אף הוסיף, אני מצפה שישי יגלה אומץ ויעמוד בגלוי מאחורי מעשיו. אנחנו שוב עוברים אל כתבנו חופר שמח. חופר, מה קרה? מה דחוף? מירי, ממש ברגע זה קיבלתי ידיעה שהשריפה התפשטה לתל אביב. העיר כולה עולה בלהבות. מה? מי המקור? קבוצה של עדי עירייה שחזרו כרגע מתל אביב, והם עברו לידים צעיפים ירוקים וקראו במקהלה, תל אביב עולה באש, תל אביב עולה באש. חופר, אלה אוהדים שחזרו ממשחק כדורגל. הם נראו מאוד נרגשים באמת, אני אראיין אחד מהם. סלח לי! מי לדעתך אחראי למה שקרה? אני אגש אליה. אני מצטערת, אנחנו נחזור אליך אחר כך. לנושא הבא. ברזיל הכירה במדינה פלסטינית בגבולות 67. שלום לנשיא ברזיל, לולה דה סילבה. הולה, שלום, שלום, יא אמיגוס. מר לולה, למה אתם מכירים במדינה פלסטינית כאשר זאת בדיונים? תראי, אני ישבתי עם עוזר שלי, הוא אמר לי, הם השתלטו על השטחים שלהם, הם מגרשים אנשים מכפרים, עוקרים להם כל עצים, יורים בהם, גורמים להם לרעב, למוות, למחלות. זה לא קצת מוגזם? לא, הוא דיבר על מה שאנחנו עושים באמזונס. אמרתי לו, יפה, תמשיך ככה. ואז נכנס שר החוץ. אמר, צריך להכיר במדינה פלסטינית. אבל זה לא קצת שטחי? מה אתם יודעים על השורשים של האימות ועל העמדה שלנו? לא באמת. אני לא יודע מה זה להיות מוקף מכל הכיוונים במוסלמים פנאצ'ים. בברזיל? לא בברזיל, כשנעמתי באום. זו פעם שנייה שאתם מתערבים בעניינים שלנו. אולי נעלבתם שלא קיבלנו את ההסכם עם איראן וטורקיה? מה אתה מדבר? אני שכחתי מזה. אז אתם לא שומרים טינה. לא, אני פשוט שכחתי מזה, הקשסה, זה 47% אלכוהול, זה דופק את המוח, אבל זה טוב בתור אפטר שף. למה אתם מתעסקים עם מדינות אחרות במקום לפתור את הבעיות שלכם? עוני, פשע, כלכלה? אנחנו כל הזמן מקדמים את ברזיל. מיטב המוחות בעולם מעדיפים את ברזיל בתור הבית שלהם. למשל? כבר בשנות ה-50 קיבלנו רופא ידוע מאוד מגרמניה, אף מדינה לא רצתה אותו. רק אצלנו מצא בית חם. ממש מעשה הומני. אנחנו אוהבים בני אדם. אין לכם ממה ולפחד מבנילה פלסטינית. הם אנשים נחמדים. מה נחמדים? הם עשו דברים איומים. כן, כן, אני יודע, הם ניסו להשמיד אתכם, רצחו אתכם בכל מקום, ירו עליכם, טילים, הרגו אזרחים, אז מה? מה קרה? הם ניצחו אתכם בכדורגל? מוזר לי. תמיד חשבתי שאתם חברים שלנו. חברים? חברים אנחנו תמיד, פוליטיקה זה משהו אחר. מר לולה דה סילבה, תודה רבה ואני מקווה שתנהג בשכל ישר. ישר אני תמיד. שכל זה משהו אחר. אני מקווה שבאמת חוק ועדות הקבלה יידחה. נכון, יישובים קהילתיים על מסננים בלי חשבון, ערבים, דרוזים, כל מי שלא נראה להם. זה גזענות. בוא נקרא לילד בשמו גזענות. חצופים. ותמיד התירוץ העלוב הזה. אם אנחנו היינו רוצים לגור באום אל-פחם, הם לא היו נותנים לנו. צודק, גועל נפש. נכון, כאילו, מי היה רוצה לגור באום אל-פחם? נסיים בידיעה משמחת. מייסד ויקיליקס ג'וליאן אסנג' הסגיר עצמו למשטרת בריטניה. התובע דרש לקיים את הדיון בדלתיים סגורות, אך משך את בקשתו לאחר שאסנג' פרץ בצחוק. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. כרגע נמסר לי שהאולפן עולה בלהבות. עיתונות אמיצה, עיתונות אמיצה, עיתונות אמיצה.